הגענו אל הייד פארק, שער הכניסה להייד פארק. יש כאן פסל מהמם, אנדרטה. וואי, תראו את השער, איזה שער מהמם. ונכנסנו בשער הייד פארק. יש שם שער נוסף יפהפה. מפת הייד פארק. הגן הענק הזה והמפורסם הזה עם אגם ענק באמצעו. איזה פארק עמוס, אלוהים. גם גלגיליות, גם אופניים. כנראה דוגמה לבמת נואמים מפורסמת, שאנשים עולים ונואמים. מיתוג של הייד פארק. מרחבים עצומים של מדשאות. הפארק הענק הזה, הפארק שלא נגמר. אפשר לראות את הגודל העצום שלו. פשוט לא רואים את הסוף, מרוב שהוא עצום. האגם הענק של הייד פארק. הגענו בשעת שקיעה. הברווזים מגיעים ממש עד ה... קחו ברווזים, הנה אני אביא לכם גם, הופה.
הופה! יפה, תפסת. אנשים באים ומתיישבים פה כיסאות נוח. על גדת האגם. יואו, כמה סירות פדלים במים. באמצע הייד פארק, בית מהמם. מעניין מה זה הבית הזה. אנחנו עכשיו על הגשר מעל האגם. איזה יופי! איזה יופי! צד אחד של הגשר צד השני של הגשר. האנדרטה לזכר הנסיכה דיאנה. דיאנה פרינסס מרמוריאל פאונדיישן. איזה פספה של ברבור. כמה מדשאות, איזה מרחבים.
איזה פסל יפה. תראו, תראו, תראו את הדמויות הקטנות שמתחת לפסל. כל סוגי העופות שבפארק. איך הוא חוצה את ה... גם בקלות. איזה יופי. איזה מהמם, מהמם, מהמם. השער הצפוני של הייד פארק. איזה מהמם. רכב גלידות. איזה רכב מדליק למכירת גלידות. סיימנו את הסיור בהייד פארק. נכנסנו מהשער הדרומי ויצאנו מהשער הצפוני.